תחלואת הקורונה ממשיכה לעלות, ומחר יובאו הגבלות התו הירוק לאישור הממשלה. החל מיום חמישי הבא יוכלו רק מחוסנים או מי שעבר בדיקת קורונה להיכנס לאירועים עם יותר מ-100 משתתפים בחלל סגור או פתוח. אנחנו מעדיפים שההגבלות יהיו בצורה מדורגת מאשר ההחמרות לטובת מה שנקרא סגרים או הגבלות בכמות הקהל. הדבר הזה הוא בהחלט דבר שהוא מצוין בעינינו. התו הירוק יחול גם על מסעדות ובתי קפה, שם דורשים להחריג את ההגבלות מהישיבה בשטח פתוח. על פי ההנחיות שיאושרו, ילדים בני פחות מ-12 לא נדרשים לבדיקת קורונה. אין לנו שום יכולת בעצם לבדוק תו ירוק לאנשים שנמצאים במרחב האורבני. זה יהפוך את כל העניין הזה של התו לחוכה והתלולה. זה בסופו של דבר צריך להבין שברגע שהתו בחוץ לא יכובד, גם בפנים הוא לא יכובד. ראש הממשלה בנט הגדיר את מי שבוחרים שלא להתחסן מסוכנים, ואמר בנאומו ביום חמישי בערב כי מי שלא יתחסן בעוד שבועיים יחל לשלם על בדיקות בכניסה לאירועי פנאי או התקהלויות. אני מגנים בתוקף את נאום השיסוי והשנאה של ראש הממשלה, את הפלגנות וההסתה ותחזרתו לשימוש של האמצעי הפסול והבזוי התו הירוק. אתמול פורסם במהדורת שישי כי בטרם נאומו של בנט הזהיר היועץ המשפטי לממשלה מפני הצגת התו הירוק סנקציה נגד אלו שלא מתחסנים. בוודאי שיש פה גם חופש לפרט וחופש בחירה, וצריך גם את זה לכבד. ואני יודע שיש אנשים שחוששים או יש להם כל מיני דברים אחרים שמונעים מהם. התפקיד שלנו זה להסביר ולשכנע. במשרד הבריאות מעריכים כי הנהגת התו הירוק לא תביא לירידה משמעותית בתחלואה, אלא לכל היותר להאטה. וככל הנראה ימליצו על הגבלות נוספות. האופציה של חיסון שלישי היא בהחלט על הפרק. אני חושב שכן, זה עניין של זמן, שנראה את הנתונים בצורה יותר ברורה, ונקבל את ההחלטה שנצא לדרך עם חיסון נוסף. הערב צפויה עוד מחאה של מי שמתנגד למתן החיסונים, בעוד מספר החולים קשה ממשיך לעלות.